ערב טוב. אני יודע שקצת היה ככה התרגשות גדולה, כי היו פקקים בכניסה לירושלים, וחיכינו, חשבנו אפילו לשנות את סדר הדברים, אבל פרופסור מרדכי עקיבא פרידמן הגיע, ואנחנו נלך לפי התוכנית. קודם כל תודה לכל הקהל שהגיע. זה ערב שונה אני יכול להגיד כמעט מכל הערבים שאנחנו כאן מקיימים באקדמיה. לי יש רקורד של גיניס משעות ההזנה באולם הזה, אני לא חושב שיש לי מתחרים, ואני מנסה להשוות לערבים אחרים שהיו כאן. אז עמדו כאן מבחירי המדענים בארץ ובעולם, ובנושאי מדע, בנושאי רוח וחברה, הערב הזה הוא שונה. במה הוא שונה? ויצא גם, שוב, לא תכננו, אבל יצא שהוא אחרי סדר פסח, אני אגיד בקול נמוך, יום השואה ויום הזיכרון ויום העצמאות. והכל נקשר בסופו של דבר לספרו של פרופסור שמעון שמיר, עלי תרף, שכינס את כולנו למפגש הזה, והוא מפגש באמת באמת ייחודי, מאוד מאוד ייחודי. עברנו בפעילות הזאת שלנו שנים של עליות וירידות, ואנחנו נשמע את זה הערב. וגם נמצא איתנו אורח מיוחד, מר עמר זכריה, שיושב כאן בכניסה, יעמוד. עמר ניהל את המשרד בקהיר, יש לנו עוד, בנוסף לעמר, עוד ארבעה עובדים. עשו עבודת קודש בכל העליות והירידות שהיו בשנים האחרונות, מ-2011 ועד היום. העביר את המשרד ממקומו שהיה בזמנו למדי. כל הפעילות הזאת נעשתה בלי שאנחנו כאן, כמובן ברימות קנטרול של פרופסור גבי רוזנבאום, ונגיע לכל אחד. בהחלט, והרבה פעמים שואלים מה אני חושב לפחות המיוחד בערב הזה. יש איזו אמירה שבתור אחד שמועסק במערכת הזאת שנים רבות, שהפרופסורים נמצאים במגדל שן. אין דבר לדעתי לא נכון שבכלל מתייחס לפעולה הזאת. הפעולה של המרכז האקדמי בקהיר היא הדוגמה הטובה ביותר של תפקיד אנשי המדע בתנאים קשים, בפעילות ששייכת לחברה ולמדינה. ותמיד עושים איזו דוגמה קונקרטית. כשראובן מרחב התמנה למנכ״ל משרד החוץ ב-89, הוא בא לאקדמיה והוא אמר שאנחנו מוזמנים, נסעתי איתו אז לוושינגטון, לניו יורק, פגשנו את שגריר סין באום, ומה שרובן ראה לנגד עיניו זה הקמת מרכז אקדמי בבייג'ין. ואנחנו הקמנו מרכז אקדמי בבייג'ין שהיה באחריות האקדמיה במשך שנתיים, הייתי על הקו הרבה, הקמנו חווה חקלאית. אני אומר את זה כי המודל הזה של המרכז בקהיר היווה את תחילת היחסים המשגשגים שיש לנו עם סין. לפני פחות משנה נסענו שני נשיאי אקדמיה, ואני וחגגנו 25 שנה לתחילת הקשרים בסין. אני אומר את זה כי זה מקור לאופטימיות. אני מאחל לכולנו שהמרכז בקהיר, שעבר תקופות קשות, יחזור ויפרח, ויהיה אותו מודל שהיום הפך המרכז בבייג'ין, שמאז יש שגרירות ופעילות, שהפעילות הזאת תהיה לפחות באותו היקף ובאותו גודל כמו שיש לנו עם סין, יהיה לנו בחזרה עם מצרים. לא ספק אמר עמד בתקופה הזאת, ו ישנו חלק של הברכות שאולי פרופסור נילי כהן תתייחס אליו. את כל התודות ואת כל הברכות אנחנו עשינו במפגש פנימי שלנו. כל מנהלי המרכז נמצאים כאן שמונה, בני ובנות זוגם גם איתם, וירדו לעולם כפי המודל של שמעון. תמיד נסע שניים וגרו בקהיר שניים, וכך בעצם התנהלו שם החיים. ניסיתי לחשוב איזה שתי מילים בעברית לפחות מסכמות את התחושה שלי. אני חושב שהספר של שמעון לי גרם ערגה וכמיהה. ערגה על השעות היפות האלה שהיו כשסדאת נחת כאן. ערגה לתום שחשבנו, ואולי גם שחשבנו שסוף סוף אנחנו נשב בטח על אדמותינו. וכמיהה, כמיהה נצחית, ואני חושב שכל הקהל שיושב פה, כמיהה שיש לנו לשלום. הכמיהה הזאת מלווה אותנו, והחבורה שיושבת כאן, והחבורה שניהלה את המרכז בקהיר, זה הסמל של האופטימיות. ואני רוצה באמת להודות לכל הקהל שבא לכאן, ולכל אלה שנושאים בליבם את התחושה הזאת של אופטימיות,
שאנחנו נחזור ונחדש את הימים שהיו באותם תחילת שנות ה-80. אני מאחל לפרופסור נילי כהן שתדבר מיד אחריי, שבתקופתה אנחנו נחדש את היחזים שוב, יחזרו לשם המרצים, הסופרים ואנשי הרוח שבאו למרכז, ונחזור ונחדש ימינו כתקדם.